בפעם הקודמת שהיינו כאן בדיוק בעמדה הזאת, בסמי עופר, לפני שנתיים וחצי, שידענו שישה שערים, אורי, ארבעה לצד הנכון. עדיין ישראל, גם ביטון בא לעזור. סולומון, הולך על ביתה! אבל עכשיו ערן זהבי אולי עושה את זה פעם נוספת, מעדיף את המסירה, סולומון, עוד פעם סולומון, סן מנחם, וזה 2-0! 2-0 נבחרת ישראל! מונס דבור כובש! מונס דבור מעלה את ישראל ל-2-0! כמה זה סמלי! והנה זהבי חותם את הכדור, יכולה לרדת עד הסוף, ערן זהבי חייב לעשות פה 3-0, ערן זהבי, ערן זהבי! ערן זהבי עושה 3-0! היינו כחולמים, ישראל 3, אוסטריה 0! ועכשיו אתה יודע, ב-3-0, כל הנבחרת מרגישה טוב, עוזרים, באים, אתה יודע, יש, רק דיברנו, והנה ההזדמנות ל-3-1, וזה 3-1. תראה כמה הוא נייד. הכדור מגיע לארנאוטוביץ', מנסה את הסיבוב, ארנאוטוביץ'! איזה גול! איזה גול של ארנאוטוביץ'! הנה טעות שיכולה להפיל שער! וייצמן! יש! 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 4-2! של וייצמן! רק נכנס! מפקיע את שערו הראשון במדעי הנבחרת! זה והכדור מצליח לעבור! אולי בכל זאת שער חמישי, מי ייקח את זה? כן! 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 חמש! חמש, שתיים! שריקת הסיום בסמי עופר, קומו והריעו לנבחרת ישראל, 5-2 על אוסטריה,